סליחה. נופר. אני לא יודע, שמישהו יקרא לרופא, תפתחו. נופר. אימא'לה, יש לי דז'ה-וו. אולי קרה לה משהו. מה קורה, מוישי? אני לא יודע להרחיק מפה את כולם. כולם לא מפה. לא אחורה. אמרתי זה לקרוא לאחורה. אתם לא מבינים מה אני אומרת לכם? כולם לעוף מפה, אני אתבע אתכם אחד, אני אומרת. שנייה. בואו לאמבולנס. תשבו לאמבולנס עכשיו. הלב שלי זה לא קורה לי. לעוף בבקשה, תנו לנו אוויר. זה לא קורה לי הדבר הזה, זה לא קורה לי. תנו לאוויר. תקראו לאמבולנס, רחקו מכאן, לא לצלם פיץ', ברכה, דחוף באמבולנס. אולי לצאת מפה. נופר שלי. צריך פשוט, אין לי לטפל בזה, אני הייתי חובש בצבא. אין לה דופק. אני מבקשת מכולם לא לצלם עכשיו, בבקשה, מה אתם חיות? אני לא מבינה, אני אתבע. מה אתה אומר? לעוף סליחה, בואו נצא מכאן, פיצ'ו, אני מבקש, קצת פרטיות. איפה האמבולנס? נו לעזאזל, כמה זמן? איפה האמבולנס? מה קורה עם הערבים? הם מגיעים, לצוץ. כולם נפלו את השטח, לצוץ! לצאת, תומר, לצאת, בוא דוקטור. בסדר, למה הפסקתם? תמשיך. אין לה דופק. מה? שאתה מה? תמשיכו, היא תחזור, תמשיכו. תומר. לא הלך לשום מקום, עזבתי מוש. תומר. בוא, אנחנו ניקח אותך תומר, בוא איתי, בוא נלך. בוא, תומר. שווה מונית בכיסה אחרת. עזבתי. בוא, תומר. זה לא עוזר לי. סליחה, תנו לנו לעבור. סליחה. שעת המוות, 10:35.